שאיפה, ודרישתי לכפות הידיים, נשיפה, גב ישר. חצי אוטנסנה. כינסנו יחד 7 מורים ליוגה. אני מורה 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 ליוגה. אחד או אחת מהם משקרים. מטרת הקבוצה היא לגלות מי לא מורה ליוגה. לרשות המשתתפים סיבובים מוגבלים בזמן, שבסופם הדחה. אם הקבוצה תצליח להדיח את החפרפרת, היא תתחלק בפרס כספי. אם החפרפרת תשרוד עד סוף המשחק, היא תזכה בכל הפרס. מי יצא מהקופסה? יאללה, חבר'ה, קדימה. אני מור, נעים מאוד. מ-2014 מורה ליוגה. עזבתי משרה ביחסי ציבור. זה כאילו הציל אותי מפציעה. אני בתל, מורה להטה יוגה. לפני 2 באמת עזבתי הכל, טסתי להודו, עשיתי שם קורס. אני קונסטנטין קוסטה, מתרגל 7 שנים, בעיקר אשטנגה. עשיתי קורס מורים וגם עשיתי קורס יין יוגה. סטריאוטיפ של מורי היוגה, אנשים מודבטים, מגדלים שיער ארוך והולכים יחפים, ולא מחליפים תחתונים, כזה. אני גם הגעתי לעולם מתוך פציעה, טסתי לקוסמוי. למדתי בסמאית אריתרית. אני מלמדת ויניאסה. אני גם מהעולם שלכם הגעתי מתוך פציעה מהצבא. כן, גם מצויים פה. במקור אני מאמן כושר, מורה ליוגה 3 שנים. הייתי רגיל כל הזמן לברזלים וכוח וצעקות. בהתחלה לא חשדתי באף אחד. כולם הרגישו לי מורים. לא ראיתי מבט השם מאף אחד. אתה עושה תנוחות מורכבות באימונים? אני הכניס את האלמנטים הפונקציונלי לתוך עולם היוגה. מה לדוגמה מהפונקציונלי? אז נגיד אנחנו בלוחם ראשון, נוריד את הברך, ידיים יורדות, שאיפה נעלה, נשקע קדימה. כנראה שזאת יוגה בשבילו, אבל אנחנו לא שופטים. אני מלמד, יש לי סטודיו, וסיימתי קורס איינגר יוגה. שיעורי ילדים, זה חשוב. אני מלמד שיעורי ילדים, זה הכי כיף. אתה מלמד אותם מוג'אי? לא, נושמים, רגיל. הרבה תנועה, משחק, ובטיחות כמובן. יניב היה נראה לי לא הכי זורם, ואז אמרתי שזו אולי האסטרטגיה שלו, שהוא הכי מורה ליוגה בעולם, אבל הוא לא סגור רגע איך להיות חפרפרת. מה אולי מייחד את השיעור שלכם או אתכם בתור מורים? אצלי נאנחים. הרבה. אצלי בעיקר מתמכרים לאשטנגה המסורתית, לסדרה ראשונה מלאה. רוצה לעשות לנו? אין אפשר? יאללה. יאללה. אוקיי. כל האש מופנית אליי. על ההתחלה הייתי overwhelmed. אנחנו נתחיל באוג'אי. שאיפה, ונשיפה, גב ישר, אל כפות הידיים. אם אפשר, אז להצמיד כפות ידיים אל כפות הרגליים. וצ'טורנגה דנדסנה. או קפיצה או הליכה, מי שיכול. אוקיי? נמשיך, אנחנו ממשיכים. לתחילה, יאללה. רן. עכשיו כל מתמודד ייגש לתיבה ויכתוב את מי שהוא חושד בו כמתחזה. ראיתי אותה מנסה להתחבר, אבל לא שמעתי אותה. הוא היה נראה לי כן מתעסק מילדים, משהו שקשור לחינוך, אבל לא הרגישי שבהכרח זה יוגה. יש לנו תיקו בין יניב לקורל. לכל אחד מכם יש 30 שניות לשכנע את הקבוצה שאתם לא החפרפרת. כן מורה ליוגה. מלמדת 2 ויצא לי להכיר המון סוגים של מתרגלים בזמן הזה. להשתפר בתרגול בעצמי מה שאני הכי אוהב ללמד, בלהיות מורה, זה לבוא, להסתכל על כל תלמיד, לראות מה פחות עובד, אם זה השכמה, אם זה השוק. קצת נלחצתי בזה שאני צריך לצמצם את המידע. קשה לתמצת את זה לכמה מילים, לעזור להם, בין אם זה הגוף, בין אם זה המיינד, עד שנהיים תלמידים ונשארים. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו יד בעוד 3, 2, 1. כולם הרימו את היד והיא לא הצביעה, אז היה קצת כזה, אוקיי, את רוצה לסיים את המשחק מוקדם, אז... מה לדעתכם הופך מורה יוגה למורה טוב? אנרגיה. נוכחות, דיוק, יסודות טובים, הקשבה. השראה של נוחות, קודם כל לבוא ולעשות כיף. מגרש משחקים אחד גדול מבחינתי, כל עולם היוגה, שבא לך אני לא יודעת תייצא. אם אני כל כך מסכימה עם מגרש משחקים, כי כשיש באחריותי תלמידים, יש תחומים
בכדי למנוע פציעות. הוא בא מקרוספיט, משהו שמאוד מקצר את השרירים ואת הגידים. ללכת ליוגה, של משהו שדווקא מאוד מעריך ונותן נשימה לתנועה, מאוד סקרן אותי, כזה שמתי עליו עין. איך אתם עם אום בתחילת תרגול, בסוף תרגול, איך אתם עם צ'אנטים בכללי? אני אישית פחות מתחברת לצ'אנטים. את בפחד? את יודעת, שמה לב שאת שואלת ועונה? שואלת ועונה? אז אני אגיד לך. אני אומרת, כי זה לא יגיע אליי הסבב, אני רוצה לענות. שאלה, ענתה. דברי קצת נוחות, נראה מאיפה באת, לאן את הולכת. אני מאוד אוהב צ'אנטינג, הקטע הזה של שנייה לקחת את התדר, כאילו לאפס אותו, וגם בסוף, גם בהתחלה. אז יש לי את הזמרים שבתרגול, שמסיימים באום כל כך יפה כזה. ואז כאילו מישהו לקח משולש ועשה לי דינג. יש לכם קצת דחקות בשיעור? וואי, יש לי מלא. האמת שכן, אפילו להגיד להם באמצע השיעור, לתת לעצמכם איזה חיוך, כמו שאתה אומר, להפוך את זה לקליל. נגיד, אני בשבוע שעבר אמרתי לאיזה מתרגלים, וואי, אני תמיד מפחד שבתנוחה הזאת מישהו יפליץ, ואז יהיה לו לא נעים. בעיקר אם אני קולטת מישהו שעושה קוברה, והפרצוף שלו נראה ככה. לשחרר. שחרר את הפנים שלך, חבר, כאילו... זה מצחיק אותם בסופו של דבר שהם מתוודעים לעצמם. בתור מורה ליוגה אני למדתי לשלב בין גוף לנפש, להיות קצת יותר רגועה מהעבר הלחוץ שהיה לי. קונסטנטין, איך התחלת את היוגה? תמיד משך אותי בכלל כל העולם של המזרח, מדיטציה אני מתרגל מגיל 20 בערך. התחלת ממדיטציה ואז עברת ליוגה. כן, בכלל אני תופס יוגה כמדיטציה בתנועה. אז איך זה קצת מתחבר עם השטנגה, סליחה שאני זה? מה זה? השקט, הלאט הזה, איך משתלב מהשטנגה? סגנון השטנגה הוא מאוד דינמי, הוא מאוד מהיר, והוא קצת שידר יותר רוגע ושקט. ציפיתי לשמוע מושגים מעולם היוגה. הרגשתי שהיא דיברה יותר במושגים כלליים. עכשיו כל אחד ניגש למזרן, עושה תרגיל עם איזושהי טעות מכוונת, וזה שמימינו יצטרך לתקן אותו. קדימה, כסף. אז אור, נכון? כן. תכניס קצת את האגן פנימה, תעביר משקל לכיוון האצבעות של הרגליים, ועם בית אני יכולה בטח. לכפוף מרפקים בצמוד אל הגוף, בדיוק, לדחוף את המזרן, ובשאיפה להתגלגל על גב כף הרגל. רואים שהוא חזק ורואים שהוא מגיע מהעולם של הכוח. תהיתי לעצמי אם זה נשאר שם. כן. מעולה. אני עכשיו? אז באנו לארבע צ'נדרסנה. מעולה, את קצת באמת לא פותחת את בית החזה, אולי תביאי את היד ממש מתחת לכתף, נסי לדחוף, קיר מאחורייך, לפתוח את האגן, והסוף, אם את יכולה, רק תביטי אל היד למעלה. משהו בתיקונים שלה קצת אולי בוטים, הנקודות והלחיצות. יונה, בסדר. בואי ננסה להביא את רגל ימין בצורה כזאתי, שיש לנו קו ישר בין העקב לברך. מעולה. זה לא התיקונים שאני הייתי עושה. רגל ב-90 מעלות זה לא משהו סטנדרטי בכלל לכל התלמידים. אז תשלבי כפות רגליים, ותתחילי לאט להרים את האגן ולהוריד את המצח ולנסות להעביר את הרגליים מאחורי הידיים. מדהים. דחפתי אותה לקצה. תכל'ס זה היה יותר להראות לכולם שאני יודע איך ללמד ולהכווין. ליישר רגליים קדימה. מעולה, להרים מעט אגן, לקחת ברכיים אל פנים היד האחורית. בירתי אותך. אוקיי. ננסה להעביר את האגן לצד האגן, זאת לפתוח מאזור הירך. באת לב היד הקדמית, וננסה להביא את היד בעדינות מעל הכתף. שימו לב. אוקיי. אוקיי. אז דורון, אני חושד בך, אתה רוצח. אני הרוצח, אוקיי. האמת שאני לא חושדת בך. אוקיי. אני קצת חושדת בך. מרגיש לי שבאמת בחן את העולם הזה, אבל לא הלכת עם זה עד הסוף. אני חושב שאת כן מורה. כשאני הייתי מתרגל, היה לי חסר לראות פתאום מורה לגבר, יוגה שהוא קצת יותר גדול, קצת יותר שרירי, שקשה לו לקשור את היד או להעביר את היד, כי קצת הכתף היא כאילו מכשול. רציתי קצת להנגיש את ההוראה ליוגה לעוד גברים אחרים, שרק חושבים שזה אולי רק מורות, דקיקות, רזות. אני חייבת להגיד בכנות שהוא הוריד אותי מזה מהתשובה שלו. הצלחתי לגבש עליו דעה קצת אחרת. אני קצת, הכי באהבה חושדת בך, קונסטנטין. אוקיי. אולי תספר לנו על השיעור האחרון שעשית. האמת שעשיתי סדנה ראשונה, 6 שעות. אמרת, נראה לי שסיימת רק לפני שנה את הקורס
וכבר להעביר סדנאות, זה קצת לא הכי התחבר לי. וגם עולם האשטנגה הוא מאוד דינמי, ונראה לי שאתה מתחבר קצת יותר לעניין של המדיטציות. אני מרגיש מותקף, אני מרגיש שהסוף מתקרב. היופי שבאמת בתוך האשטנגה וכל הבלגן, זה אפשר למצוא את השקט בלב הסערה. וזה מאוד מתחבר לי למדיטציה. ואת מורה ליוגה, נכון? כן. אני מרגיש רצון לנקום ולשרוף את האולם. אבל תשובה פחות שאתם מחפשים, בסדר. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד תוך 3, 2, 1. אמרתי, טוב, נראה לי הגיע הזמן לתת אמון באנשים. אם האור מתחלף לירוק, זה אומר שהוצאתם את החפרפרת מהקופסה ואתם המנצחים. אם האור מתחלף לאדום, זה אומר שהחפרפרת עדיין בקופסה והפסדתם. צריך תופים ברקע. אוי, אוי, אוי. אני לא. אנחנו מבקשים שהמתחזה יצעד קדימה ויחשוף את עצמו בעוד 3, 2, 1. אמרתי לכם. כשאני עפתי, הצבעתי לך. ידעתי. אור ואהבה. לא, באמת, כל גם מה עם הכי הרבה שאמרתי... שאלות, והכי הרבה כאילו. כי אני כזאת, כי אני באמת כזאת. יוגה מאוד משמעותית בחיים שלי. זה שאני לא מורה ליוגה לא אומר שאני לא מאמינה במסע ובתהליך הזה, ואני, בסך הכל, אני תלמידה. זה משהו שעובר לי בראש, לעשות את הצעד הקדימה הזה. היא יכולה להיות בשב"כ, אבל עם איך שהיא... כל הכבוד לכם, הפסדנו כסף, כל הכבוד חבר'ה. תודה לכם. יוגה נתפסת כדבר מאוד נשי במערב, אבל יוגה אין לה ג'נדר. יוגה היא ייחוד של הזכרי והנקבי, הרוח והנפש. נמסטה. כן, ככה אני עושה נמסטה. שורפים אותי בתעשייה של היוגים. מחלקת? מישהו רוצה כזה?